אהלן חברים יקרים שלי, מה שלומכם? רציתי להראות לכם היום מה עשיתי ואיך חסכתי ללקוח 386,692 שקלים. אז בואו נעשה איזשהו הסבר, סרטון קצר, ותראו פה. תראו, כיום המשכנתה שלו עומדת על 2,559,000. אני משנה לו את המשכנתה ל-2,564,000. למה? בגלל העמלות היוון. היו לו עמלות פירעון מוקדם, בגלל שהריביות שלו היו גבוהות, הוא היה צריך להגדיל, בעצם המשכנתה שלו גדלה ב-5,226. אז זה ככה בתור ההתחלה, קצת הסבר בעצם למה זה גדל. עכשיו, בעצם הריביות וההצמדות שהוא הולך לשלם, כיום הוא היה אמור לשלם 2,132,000, ואחרי המחזור הוא ישלם 1,746,000, כלומר 386,000 שקל פחות, זה בעצם החיסכון שלו. עכשיו אפשר לראות שההחזר החודשי שלו הוא קטן ב-350, עכשיו בדרך כלל מגדילים החזר חודשי בשביל לחסוך ריביות, בגלל שהמצב שלו היה כל כך גרוע, אז הקטנו אפילו את ההחזר החודשי ב-350, ועדיין הוא הולך לחסוך הרבה מאוד כסף. עכשיו, בעצם אנשים שואלים אותי, רגע, אני לוקח 350 שקל, אני מכפיל אותו 20 שנה קדימה או 25 שנה קדימה, איך אני מגיע ל-386? אז בעצם מה שקורה פה, יש פה שני מרכיבים. בגלל שהיו פה מסלולים שהם צמודים למדד, והמדד כל הזמן עולה, אז ההחזר החודשי כל הזמן עולה, והריביות עולות, המדדים עולים, זה מה שבעצם עתיד להגדיל את ההחזר החודשי. ולכן בעצם הלקוח פה הולך לחסוך כל חודש, אתם מכירים את ה-SMSים האלה שכל חודש עכשיו מקבלים? אז הלקוח הזה קיבל SMS חודש שעבר, אני לא זוכר בדיוק את הריביות שהוא שילם, ובעצם בחודש הבא הוא הולך לקבל SMS של בערך 900 שקלים פחות בריביות ומדדים. 900 שקלים או 1,000 שקלים, משהו כזה. עכשיו, 1,000 שקלים כפול 25 שנה או 30 שנה, זה באמת כן יוצא 300 ומשהו אלף שקל. ובעצם זה בעצם מה שמורכב. כלומר, ההחזר הראשון, 350 שקל, אני כל פעם תזרימית, אני מגדיל לו את התזרים ב-350, כלומר, הוא משלם 350 שקל פחות כל חודש, ובנוסף, יתרת הקרן שלו, של המשכנתה, קטנה כל חודש ב-650 שקלים יותר מהר. זה בעצם ה-1,000 שקלים, 350 בהחזר החודשי, שהוא יכול לקחת ולעשות איתו מה שהוא רוצה, ובעצם יתרת הקרן קטנה יותר מהר, כי בעצם אין הצמדות. אז זהו, שמחתי להסביר לכם ככה איך חסכתי ללקוח, ונשתמע בסרטון הבא.